רשת א', כל ישראל. מבוקר עד ערב ברשת א'. גבירותיי ורבותיי, שלום לכם, ברוכים המצטרפים למשדר שלנו באולפן אלכס תלמור. האורחת שלי דלית. שלום. למה באת לפה? אני אגיד, שלא להכביד עלייך. דלית הייתה חלק מצוות הפקה של ספר ששמו ילד אהבה של אמא. תכף נדבר על מה זה. הספר כאילו נכתב על ידי קמיל און, שזה השם הספרותי, לא, אין דבר כזה. אין אישה כזו, אבל זה השם הספרותי שלה. קמיל זה שם של אישה? למה לא? לא יודע, כי בטוב זה לא... זה משחק מילים גם. תסבירי לי. קמיליון? שזה... זקית. כן, אבל זה המחליף צבעים או שזה האח שלו? זה זה שחותכים לו את הזנב והוא מגדל חדש? מה את צוחקת? כן. חתכו לך פעם את הזנב? זה כואב. אני חושב, אני לא יודע. זיקית. אז למה זה משחק? למה... לא הבנתי. היא מסתתרת מאחורי השם. יפה. קמיל און, ילד אהבה של אמא. עכשיו זה ספר ילדים לכל עניין ודבר, מן הסוג שאתם רואים בחנויות הספרים או בספריות. ספר לפעוטות, הייתי אומר, נכון? גילי 4-5. יפה, זה הגדרה מקובלת. עכשיו, למה אמרת לי להגדיר אותך כחלק מצוות ההפקה? זאת אומרת, את נשבעת לי ביקר לך שזה לא את כתבת את זה, נכון? איפה ספר טוב? ואנחנו ערב... בשמחת תורה. כן. משדרים את זה בדיוק ערב שמחת תורה. למה... את לא כתבת, כן? לא, אני... עכשיו, מה זה דלית? באמת, מה זה צוות הפקה? בוא נספר לך בכלל מאיפה הוצאת את הספר הזה? מאיפה הגיע? בוודאי. להתחיל בראשית? תהי לי אותו רגע, את בוודאי, אנחנו מאוד גאות בו. כן, יפה. אנחנו זה הרבה בנות? אנחנו זה הרבה מאוד בנות. ההוצאה הראשונה של הספר הייתה של יותר מ100 עותקים. עכשיו, השם שמופיע פה כמאיירת, דקלה ג'רבי. ג'רבי. זה שם אמיתי? היא אישה אמיתית, זה שמה, אישה מדהימה. ועריכה טכנית דלית שגיא. כן. אנחנו מדברים עם העורכת הטכנית, למרות שאת אומרת להדגיש. יום אחד גלש מיכאל, אני קורא מן הספר, יום אחד גלש מיכאל במגלשה בגינת השעשועים, מבלי ששם לב לכך שליאור יושב על קצה המגלשה, ואופס, נתקל בו. ליאור הסתובב בכעס ואמר למיכאל, תיזהר, אם לא תיזהר אני אביא את אבא שלי והוא יותר חזק מאבא שלך. מיכאל צחקק, תביא, מה אכפת לי? אין לי אבא בכלל. אמר ליאור, אין כזה דבר, לכל אחד בעולם יש אבא. ענה לו מיכאל, לא נכון, אתה פשוט לא מבין, עובדה, לי אין. ואז הוא קרא לאמא, אמא, נכון שיש ילדים שאין להם אבא? אמא הביטה בו ובליאור וענתה, כמובן. זהו, מכאן פשוט רציתי לתת טעימה של במה מדובר. את מוזמנת לקרוא את ההמשך, אבל אחרי שתסבירי לי מה באמת עמד מאחורי הוצאתו לאור של הספר הזה. אז אם יש שאלה שמטרידה כל אם יחידנית, שזה אם שמגדלת את ילדיה ללא בן זוג, וזה לא משנה איך הגיעה ליחידנות, אם זה מבנק הזרע, מאימוץ, או מהיריון ספונטני ללא בן זוג שנשאר בתמונה, זה מה אומרים לילד? איך עונים על השאלה, איפה אבא שלי? למה לי אין אבא ולכל הילדים אחרים בגן יש? עכשיו, לכל דילמה, סוגיה, בעיה בהורות, יש תילי תילים של ספרים, ספרי הדרכה, ספרי עצות, הסברים להורים, איך אפשר להתמודד עם השאלה. יש ספרות ילדים שעוזרת לילד לעכל ולהתמודד עם כל דילמה שיש לו בחיים.
ודווקא לבעיה הזו שמטרידה אותנו, שזו קבוצה הולכת וגדלה של נשים שמגדלות ילד ללא אב, לא היה משהו שהתאים להגדרה שלנו שייתן את התשובה למה אין לי אבא. שזה בעצם דבר שאמור היה להתבקש מכוח העובדה שיש היום גם שיטות פסיכולוגיות חדשות איך לבשר לילד ובאיזה גיל, וזה בגיל רך בדרך כלל, שהוא מאומץ. אז אם יש לנו תופעה של הורים יחידנים, את קוראת לזה? טוב, תכף נדבר גם על זה. אז מפתיע שאת אומרת שלא הכרתם איזה מין שיטת פתרון לקושייה מתבקשת מאוד. איפה אבא שלי? בשוק היה ספר אחד שקצת פחות אהבנו אותו. וזהו. אתם בעצם חיפשתם פתרון? אתם כולכם אמהות יחידניות? דיברנו על הנושא הזה, דיסקסנו אותו בעריכות בקהילה שלנו, בפורום. בקהילה, בפורום זה באינטרנט, כן? באינטרנט, אנחנו קהילה מאוד פורחת ומשגשגת, אנחנו בפורטל תפוז, בפורום שנקרא יחידניות מבחירה המשפחה, ופשוט היינו צריכות את זה, אז התחלנו לדבר בכלל איך ומתי לספר. כמובן, כמו שאמרת, התשובה הייתה כמה שיותר מהר. הבנות שלי למשל, מרגע שהם ידעו את עצמן, הם ידעו את מטה המשפחה שלהם, כמובן, אבל גם הם ידעו, זה לא היה סוד, אין אבא אצלנו במשפחה. עובדה. זה עובדת חיים שלהם. אין אבא ואף פעם לא יהיה, או שהדברים יכולים להשתנות? כרגע אין אבא. אם הנסיך יגיע, ברוך הבא, אבל בינתיים אין, כן. אוקיי. וזו עובדה. לא צריך להסתיר את זה, לא צריך להחביא את זה, לא בינינו וגם לא לעולם החיצוני. הבת שלי לא מתביישת בעובדה הזאת, היא אומרת את זה לכל מי שרוצה לדעת, בכל מקום, לגמגם בכלל. עכשיו, היה חשוב לנו מאוד, ואם אחר כך נקריא את הקטע, אז תראו, שהילדים יבינו שהם הגיעו לעולם לא כי אמא הייתה נורא עצובה, לא במצוקה, לא אומללה, לא מתוך עמדה של חולשה, אלא דווקא מעמדה של כוח, שידענו, בחרנו בזה, רצינו את זה, ופשוט הם באו כדי לענות על הצורך בילד, למרות שלא מצאנו בן זוג. תגידי, לקמיל זו, שאנחנו לא יודעים מי היא באמת, יש בן או בת? בן. בגלל זה אני פשוט תהיתי, כי את מספרת על הבנות שלך, ותהיתי איך זה שהספר מתחיל בשני ילדים שגולשים ואני אביא... אז לכן את הסיפור המקורי כתבה לבן, מאז נוספו עוד שלוש ורסיות בעצם לסיפור. יש את זה בגרסת הבנות, ויש גם גרסת בנים ובנות לילדים שאומצו על ידי נשים יחידניות, שדרך אגב כל העותקים של הסיפורים, לא עם האיורים המדהימים של דקלה, אלא הסיפורים עצמם נמצאים באינטרנט לכל מי שרוצה, יכול להוריד, להדפיס את זה לעצמו. אנחנו אפילו מאוד מעודדים את זה, כי חשוב מאוד שלילדים יהיה את הספר שמסביר להם קצת יותר על העולם שלהם.